שלום לכם אחי ורעי, השבת היא שבת מיוחדת, שבת זכור, מספר 2 ב-4 שבתות מיוחדות. התחלנו בשקלים, מחר בשבת זה זכור, אחרי פורים תמיד יבוא פרה, ואחרי פרה שבת החודש. כן, יש קשר כמובן למספר 4, לא רק ל-4 כוסות היין, כן, גם את השם של החג, של שם הפור, למה פורים ולא פור. שאלנו את זה שבוע שעבר, היום מקבל תשובה אחרת, תשובה יותר חזקה. והקשר ההדוק בין יום הכיפורים לפורים. מי קדוש יותר, פורים או כיפורים? אז אנחנו יודעים שבשבת זכור תמיד תמיד נקרא אותה לפני חג הפורים. ואנחנו יודעים, אמרנו את זה, רש"י מסביר בשורה 14, שתיקרא פרשת זכור בשבת הסמוכה לפורים, לסמוך מחיית עמלק למחיית המן. פשוט, כן? אז הפירוש, אנחנו מוחים את המן, מוחים את עמלק, זה אותו זרע, לכן מסמיכים. אבל אני רוצה קצת להיכנס יותר בעיון, יותר לעומק, ולראות למה דווקא בשבת. אם אני רוצה להסמיך, קודם כל בפורים עצמו, אני קורא מפרשת עמלק. אז למה אני צריך גם את השבת שלפני? אז אנחנו יודעים שלפי הזוהר, תראו מה שהוא קורא, שאם אדם קורא את המגילה למפרע, לא יצא. כן? למה? כי כל צריך, כמו שאתה לא יכול לשים תשושן פורים לפני פורים, כל דבר בעיתו וזמנו. אבל למה אני רוצה, לאן אני חותר? תראה, מזוהר הקדוש אומר, כן, יש לנו פה בשורה 11 בארמית, בשורה 15, רק אגיד לכם מה הזוהר אומר, שכל ימי השבוע, יש לנו את ימי השבוע מיום ראשון עד יום שישי, גם 6 ימים עליונים וגם 6 ימים תחתונים. אבל איזה הוא יום שהוא מאציל על 6 הימים ברכות? יום השבת. הוא אומר, כן, אתה רואה? מיום השבת מברכים כל 6 ימים העליונים, וכל אחד מהם נותן מזונו למטה ביומו. זאת אומרת, יש ברכה מלמעלה ללמטה, אבל המקור הברכות זהו יום השבת, הוא מקור הברכות. אז עכשיו למה אנחנו עושים בשבת את זכור? לקיים בשבת שלפני פורים מצוות זכירת עמלק. אז אם אני נותן עמלק, אני מחבר את עמלק שהוא יאציל על המן, ונשמיד את המן בדיוק כמו שאנחנו צריכים להשמיד את עמלק. אז מקור הברכות, יכולתי להסמיך ולהגיד יום לפני פורים, נקרא את מחיית עמלק. לא, בשבת דווקא. כי שבת היא מקור הברכות, ומשבת יש השראה והאצלה ליום הפורים. אז בשבת הזאת, שאנחנו קוראים את מחיית עמלק, למעשה אנחנו כבר מאצילים על יום חמישי לפורים, למחיית המן, שהוא עמלק. עכשיו אמרנו גם, שכל המועדים בטלים לבטל בימי הפורים אינה בטלים לעולם. אז הבני זכור מביא את השאלה הקדוש והוא מסביר מה זה בטלים, לא יהיה לנו פסח, שבועות וסוכות? הוא אומר שיהיה, אבל זה בטל ב-60. זוכרים שלמדנו שבוע שעבר נובלות? נובלת זה מעין. זאת אומרת, פסח עכשיו הוא גדול, כי אין לנו את האור של המשיח, אבל כשיגיע האור של המשיח, הוא יהיה כל כך גדול, כן, שהאור של פסח הוא יתגמד לעומת האור, אז הוא יהיה בטל ב-60, אבל הוא לא יימחק. הוא יהיה בטל ב-60, אבל הוא לא יימחק. זה הכוונה שכל המועדים יתבטלו חוץ מפורים וכיפורים. אני ממשיך הלאה. עכשיו אני רוצה לברר מהי מהות הנס של פורים. כי מהות הנס של פורים, יש בה מעין הגולה עתידה. הגולה עתידה דהיינו שהמשיח, ויש בעניין של פורים סימפטום או גילוי אור של אורו של משיח. איך אנחנו רואים את זה? עכשיו, קראנו לימים האלה, לפורים, קראנו פור, כתוב במגילה, ועל כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. אז למה לא נקרא לזה פור, אלא פורים? למה בלשון רבים? שבוע שעבר אמרנו פורים, שמרדכי נכנס לשער ה-50, אז כתוב פור ים, ים זה 50. אז לכן קרא לזה פורים. היום אנחנו נראה משהו אחר. למה פורים? אז נלך לזה, הוא אומר, כתוב זכור את אשר עשה לך עמלק. כן? ובין קריאת המגילה בפורים, על מי שגילה רבנו, על מה שגילה רבנו אריזל,
בשער הפורים בפרק ו', כאשר הזמינה אסתר למשתה את החשברוש והמן, שימו לב מה היא אומרת. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. עכשיו אנחנו יודעים את המדרש, שהקדוש ברוך הוא לא נזכר שמו במגילה, אבל הוא נרכז ברמז. אז אומרים, המדרש אומר, כל מקום שנאמר המלך החשברוש, הכוונה להחשברוש. אבל כל מקום שנאמר המלך או מלך בלי החשברוש, זה הקדוש ברוך הוא. אבל כאן אני רוצה לדייק, זה לא רק הקדוש ברוך הוא. כשכתוב המלך החשברוש או המלך, זה אסתר מדברת להחשברוש, אבל הלב שלה, הכוונה שלה, היא מתכוונת לשם. אז כשהיא אומרת, אם יבוא המלך, כן, היא מגישה את ההזמנה שלה, ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה. אז את מי מזמינה למשתה? את המלך, את הקדוש ברוך הוא, את המלך החשברוש ואת המן. שהמלך הקדוש ברוך הוא יהיה איתה גם כן במשתה. הנה, זה מה שהוא מסביר במבואר במדרש אסתר. כל מקום שנאמר במגילה למלך החשברוש, במלך החשברוש הכתוב מדבר. וכל מקום שנאמר למלך סתם, משמש קודש וחול ביחד. אז היא אומרת אסתר, ותאמר אסתר למלך, הכוונה בזה שדיברה למלך החשברוש למטה, שזה חול, אבל היא מתכוונת הלב שלה כלפי מעלה לקדוש ברוך הוא. לכן היא אומרת, תשימו לב עכשיו איך זה יוצא יפה בעינות ריקון. אז היא אומרת, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה. ראשי תיבות יבוא, יוד, המלך ה', והמן ו', היום ה', יוד ק', ו' ק'. אבל שימו לב שהיא מזמינה כבר ברמז, ממש, רואים את שם השם במגילה ברמז, בראשי תיבות, אבל היא מזמינה דווקא את ארבע האותיות הללו, יוד ק' ו' ק'. מה? אני לא שומע, ססון, אתה מדבר אליי? אז אסתר המלכה, היא רואים ביבוא המלך והמן היום, רואים בראשי תיבות י' ק' ו' ק', אז גם הקדוש ברוך הוא מוזמן למשתה. ודברי הארי ז"ל, הוא אומר לנו דבר משהו מדהים, כן? זה נמצא בדברי יחזקאל, רבי יחזקאל אומר את זה בשם הארי, הוא אומר שימו לב, אני רוצה שנשים לב בקריאת המגילה, במשתה היין שהיא עשתה, היא עשתה יומיים רצוף, נכון? וזה היה לפני שהוא נתלה. אחרי שהוא תלה את המן, פתאום החשברוש משנה את הטון. כי בפעמיים הראשונות הוא אומר לה, מה בקשתך, אסתר המלכה, אבל כמה הוא נותן לה מהמלכות? חצי המלכות. חצי המלכות גם ביום הראשון וגם ביום השני. אבל אחרי שהוא תלה את המן, אתם רואים? עד חצי המלכות. ומה בקשתך עד חצי המלכות? גם ביום השני הוא אומר לה, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש? אבל אחרי שהמן נתלה, פתאום הטון של המלך משתנה, והוא אומר לה, מה שאלתך והנת אלך, ומה בקשתך עוד ותעש? הוא אומר לה, כל המלכות שלך, איזה שינוי עצום. אז שוב, במשתה, כשהמן היה שם, הנוחה, והוא היה חי, הוא אומר לה חצי המלכות. אבל לאחר שהמן נתלה, הוא נותן לה את כל המלכות. אז הארי הקדוש שואל, מה קרה? מה השוני? אז בוא נזכר מי זה עמלק. מי זה עמלק? הקדוש ברוך הוא אומר, כי יד על כס יה, מלחמה לשם בעמלק מדור לדור. כן? מדור דור. כי יד על כס יה, מה זה כס? כיסא. מה זה יה? יה, יוד קי וו קי. אבל אנחנו רשוי חסר א', חסור ו' ה'. תשמעו מה רש"י אומר. נשבע הקדוש ברוך הוא שאין שמו שלם, אין כיסו שלם, עד שימחה שמו של עמלק. שמים לב לדבר הזה? זאת אומרת, הגאולה שלמה. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. השם שלו יהיה אחד שלם. זה תלוי במחיית עמלק. כל עוד עמלק קיים, אז יש לנו כיסא בלי א', יש לנו י' ק' בלי ו' ק'.
אז למעשה עמלק לקח לנו שתי אותיות משם השם. מה הם שתי אותיות? וו קי. אז יש לנו וו קי שהן נמצאות למעשה בשבי אצל עמלק. ברגע שאנחנו מוחים את עמלק, אנחנו פודים, גואלים את הוו ה' מתוך היוד קי וו קי. ואז יש לנו את שם השם המלא. אז כל המלחמה הייתה באמת בין יוד קי לצרף לו את וו קי. אז עכשיו אנחנו נבין בדיוק, תראו מה קורה. גם המילים שאנחנו אומרים כל בוקר יהיה כבוד אחרי מזמור לתודה, אחרי ברוך שאמר, אמר, ישמחו השמיים ותגל הארץ. השמיים זה למעלה. אז השמיים הם שמחים תמיד, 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 גם אם השם נסתר, כי אצלהם הוא לא נסתר. הארץ היא בגילה, בשמחה, רק כאשר הקדוש ברוך הוא לא נסתר. אז השמחה בשמיים, ישמחו השמיים, אז כל הזמן השמיים שמחים, 24/7. אבל גילת הארץ תלויה בהסתר הפנים של הקדוש ברוך הוא. מתי הקדוש ברוך הוא יהיה בגילוי ולא בהסתר פנים? כאשר נגאל את הוו קי. ברגע שיש לנו את הוו קי, אז באמת ישמחו השמיים ותגל הארץ, גם כן ראשי תיבות יוד קי וו קי. אבל הוו קי זה אותיות ותגל הארץ, שזה תלוי במחיית עמלק. אז ממש כשאנחנו פודים את האותיות וו קי, גואלים אותם, אז יש לנו מעין הגולה עתידה. למה אני אומר מעין? זה הנובלת של הגולה עתידה. כי המן זה לא ממש עמלק. המן זה מעין, הוא נובלת של עמלק. אז היות והוא נובלת של עמלק, זה מעין הגולה עתידה. אבל זה אידיאל להחזיר את וו קי. ברגע שהוו קי חוזרים למטה, ויש לנו יוד קי וו קי, יש לנו ממש גאולה שלמה. לכן באמת הוא אומר, עוד ותעס. עכשיו בוא נבין מה קרה. למה אומר לה עד חצי המלכות? אתם לבד כבר יכולים להגיע לזה לבד. כי באמת יוד קי וו קי, כאשר יש לנו את יוד קי, זה חצי מארבע, נכון? כשהמן חי, עוד לא הייתה מחיית עמלק. אז הוא לא יכול לתת לה את המלכות השלמה. למה? כי אין לו את יוד קי וו קי, יש לו רק את יוד קי, כי המן חי. אז הוא אומר לה חצי המלכות. אבל לאחר שהמן נתלה, אז כבר וו קי פדינו, גאלנו את הוו קי. אז החשברוש אומר לאסתר, מה בקשתך עוד ותעס את כל המלכות? כי את גאלת את הוו קי. ברגע שחיסלנו, מחינו את המן, קיבלנו יוד קי וו קי. תראו כמה פורים, כמה חשוב מאוד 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 למחות את זכר עמלק. גם אסתר כשהיא מדברת במשתה, שימו למה היא אומרת. היא אומרת שני לשונות של בקשה. אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, רק שתיים. בוא נראה אחרי תליית המן. אחרי תליית המן, היא רואה אם על המלך טוב, א', ב', אם מצאתי חן לפניו, ג', וקשר הדבר לפני המלך, ד', וטובה אני בעיניו, פתאום נהפך לארבע לשונות, כמו ארבע לשונות גאולה, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. ממש. אז כשהמן חי, היא לא יכלה להגיד יותר משתיים, כי יש רק יוד קי. אבל אחרי נפילת המן, אחרי שהמן נתלה, יש לה את ארבע לשונות, ממש ארבע לשונות הגאולה. בדיוק כמו שהמלך אמר, אם האם מה שאת רוצה, מה אסתר המלכה, עוד ותעש את כל המלכות. הנה אומר, אחרי שנתלה המן ונשלם השם, יוד קי בארבע אותיותיו, אמרה ארבע לשונות, וזה ארבע לשונות שכבר הזכרנו. גם רבותיים, תשימו לב, יש לנו את מצוות היום בפורים. כמה מצוות היום יש? יש ארבעה ממים, נזכור את זה טוב טוב להגיד לילדים. מקרא, מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים ומשתה ושמחה. כן? למה באמת ארבע? בדיוק מאותה סיבה. שיהיה ארבע אותיות של שם השם. כל מצווה שיש לנו בפורים, לכל מצווה אנחנו מכוונים לאחת מאותיות השם. אז ברגע שאנחנו עושים את ארבע המצוות, למעשה עשינו מחיית עמלק. ועל זה הלשון באמת גם מוסיפים לנו, הנה זה ארבע המצוות, אז אנחנו מביאים גם, אם אנחנו נשים לב,
יש לנו שבת זכור זה מספר 2, אבל זה מספר 2 מתוך מה? מתוך 4. יש לנו שקלים וזכור לפני פורים, לפני שהמן, זה 2. אבל יש לנו פרה והחודש אחרי פורים, כי פרה והחודש זה כבר כנגד וו ה. גם 4 השבתות המיוחדות הם כנגד 4, כן, 4 לשונות, 4 לשונות גאולה ו4 שמות השם, 4 אותיות מאותיות השם. וכל זה תלוי במחיית עמלק. עכשיו שימו לב, כשהוא אמר כי יד על כסייה, שמעתם? כי יד על כסייה, שתי המילים שמפריעות לנו זה כס במקום כיסא, ויוד קי במקום יוד קי וו קי. אם נעשה חשבון פשוט של כיתה ג', כס זה כף סמך, כף סמך זה 60. יוד קי כמה זה? 15. כמה זה 15 ועוד 60? סליחה, 80. כף סמך זה 80. כמה זה 15 ועוד 80? 95. כס יא זה כנגד המן. כמה זה המן? היי ממנון. ממנון זה 90 והי זה 5. אז כס יא זה גמטריה המן. אבל אם אני אומר כס יא מלחמה לשם, מי לחם את מלחמת השם? מרדכי. אז כס יא מלחמה לשם, רבותיי, תאמינו או לא תאמינו, תעשי חשבון, זה 274. מה זה 274? זה מרדכי, גימטריה מרדכי. הנה בואו נסתכל פה שנראה את זה ברור, שחור על גבי לבן, כס יא גימטריה המן. שורה 23, כס יא מלחמה לשם, גימטריה מרדכי, 274. רק אל תגידו לי שזה מקרי, כן? עכשיו נבין יותר שהיא אמרה יבוא המלך והמן היום, היא רמזה בראשי התיבות, לא רק שהשם מוזמן, את 4 אותיות שם השם, יוד קי וו קי. התפללה על כמה, היא אמרה שדרך המשתה הזה, שהקדוש ברוך הוא יסייע בידה, לתלות את המן, ואז ממילא לקבל גאולה שלמה. אז היא התפללה לקדוש ברוך הוא למחות את זכר עמלק. אז מחיית המן למעשה זה תיקון למה שעמלק קלקל. עכשיו קדושת הלוי, כמו שאמרתי לכם מקודם, אומר שגם 4 שבתות שקלים זכר פרה והחודש הם כנגד 4 אותיות שם השם, יוד קי וו קי. כל מה שאני ממשיך הלאה, אנחנו יודעים, כבר אמרתי, אני לא רוצה לחזור על זה פעמיים. עכשיו אנחנו רק יודעים של מעשה, זכור את אשר עשה לך עמלק. מה עמלק? עמלק פגם בשתי אותיות, לקח אותם בשבי, את וו קי, וגרב שהשם נהיה רק יוד קי, בלי יוד קי וו קי. ואנחנו אומרים, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. ואם אני בבית כנסת, שיש לי ספרדים, יש כנזים תימנים, כל אחד צריך לקרוא, זה מדאורייתא, צריך לקרוא בזהירות את מחיית עמלק ולכוון, תזכרו, במחיית עמלק אני מכוון לפדות, לגאול את הוו קי, כדי ששם השם יהיה מלא, והכיסא יהיה מלא. לכן מסמיכים את קריאה זו ליום הפורים, שזכו ישראל למחות את המן מזרע עמלק, ואז אנחנו השלמנו 4 אותיות את שם השם, וזה הגולה עתידה. עכשיו, אם כל המועדים יהיו בטלים, ימי הפורים לא נבטלים, זה מה שאמרנו בתחילת השיעור, בטל ב-60. עכשיו שימו לב, כשאני לוקח את המילה גאולה, גאולה, מה היות של המילה גאולה? מה היות? היות של המילה גאולה זה ג' א' ו' ל' ה'. אם אני מוציא את השורש גאל, ג' א' ל', מה נשאר לי בצד? מה גאל? אנחנו אומרים גאל ישראל, אבל במילה גאולה לא גאל ישראל, גאל נשאר לי ו' ה'. אז המילה גאולה זה גאל את הוו ה', כי הוו ה' היו בשבי אצל עמלק. אם תסתכלו, בתיבת גאולה היא אותיות גאל וו ה', שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו כדי שנגאול את וו ה', ויהיה לנו, ואנחנו רואים את שתי הגאולות קשורות זו בזו בקשר אמיץ. הבעל שם טוב אומר לנו עוד דבר נפלא. הבעל שם טוב אומר, אנחנו אומרים כל יום בלמנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה, אני אומר, ימלא השם, אומרים שם כן, כל משאלותיך. כן, מה זה ימלא השם כל משאלותיך? אפילו אנחנו מברכים את הבר מצווה,
את החתנים, ימלא השם כל משאלות לבך לטובה. עכשיו תראו מה, מה אדם חושב כשהוא אומר, אני תתן לי משאלה, משאלת לב. בדרך כלל, אם נעשה סטטיסטיקה, רוב האנשים מה יגידו? משאלת לב, פרנסה, בריאות, הצלחה בחינוך הילדים, כן? הצלחה בחיים. אז אומר לו, אתה יודע מה זה ימלא? שאתה ממלא משהו, סימן שיש משהו חסר. אז אומר, ימלא השם, יוד קי וו קי. מה זה יוד קי וו קי? כי יוד קי וו קי הוא חסר או מלא? כשעמלק חי, הוא חסר. אז אומר, אז יש לך רק יוד קי. אז כשאני אומר, ימלא השם, כל משאלותיך, המשאלה שלי, ששם השם ישלם, תמלא אותו, כי הוא חסר וו קי. רבותיי, תשימו לב בעומק. אם אני מתפלל לא לפרנסה, לא לבריאות, לא להצלחה לחינוך, לא לכל זה, אני מתפלל ששם השם ימלא, שלמחות את עמלק, אוטומטית הילדים שלך מוצלחים ובריאים, ויש פרנסה טובה, הכל יהיה, כי הכל יהיה גאולה שלמה. אז למה לנו להתעייב ולפרט את כל הבקשות שלנו? אז אומר, ימלא השם כל משאלותיך, ולא רק זה, גם אומרים כל משאלות לבך לטובה. מה זה ליבך? כשאתה בא להתפלל, אתה, המשאלה כבר היא בלב. אז הוא אומר, אני מאחל לך שכל משאלות מה שיש לך בלב, שעוד לא התפללת כבר יתבצעו, יתקיימו. עוד לפני התפילה, כבר השם ימלא את משאלות ליבך. אז רבותיי, כשאנחנו אומרים משאלות לב, המשאלה, מה שאומר הבעל שם טוב, המשאלה הגדולה צריכה להיות ששם השם יהיה מלא. יוד קי וו קי. במילים אחרות, מחיית זכר עמלק. למה אני אומר את זה בפורים? הוא ממשיך במסביר, כי פורים הוא זמן רצון שיתקבלו כל בקשות ישראל. אז בפורים, כל יום אני יכול לבקש את זה, ולמנצח מזמור לדוד, אני צריך לכוון מחיית עמלק יום יום. כן? אגב, בעשר זכירות, שאנחנו זוכרים, אחינו בני אשכנז יש שש זכירות, אבל גם אצלנו וגם אצל אחינו יש מחיית עמלק, לזכור את אשר עשה לך עמלק. צריך לחשוב יום יום. אבל בפורים, בגלל שזה עת רצון, יותר מכל יום אחר, אני צריך לברך, להתפלל על מחיית עמלק. לכן הוא בא ואומר, אחרי שמחינו את המן, הוא אומר לה, מה שאלתך וינתן לך, ומה בקשתך עוד ותעס. בלי חצי המלכות, זאת אומרת מלכות שלמה. בתלמוד הירושלמי אומרים שבצדקה בפורים אין מדקדקים במעות פורים, אלא כל מי שהוא פושט את ידו, ליטול, נותנים לו. כן? לא להגיד, יש לי, או, זה לא, אין לי פה, לא הבאתי את הארנק. בפורים תפסים כסף בכיס שלא חלילה יקרה שיבוא איזה אביון ויבקש ממך צדקה ולא יהיה לך. נותנים לו. למה? דווקא בפורים. כי פורים הוא יום של משאלות לב. ברגע שאני נותן לו את הצדקה, זה מתנות לאביונים, אני צריך לכוון באמת גם על מחיית עמלק. על עוד אחת מארבע שמות שם השם. עכשיו זה ברור שהיא אמרה, יבוא המלך והאמן היום, אז הוא אומר, מה? שימלא הקדוש ברוך הוא את בקושותינו. כמו שהוא מילה, אז בפורים אני אומר, הקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם. אתה הקשבת לאסתר המלכה בפורים, ובאמת עזרת למחות את המן, תלית אותו על עץ. אז כמו שביקשת, כמו שהקשבת לאסתר, לבקשה של אסתר, היום פורים, אני מבקש סגולה שבפורים, גם כן תעזור לי למחות את עמלק, ולהרים את קרנך, שיהיה לנו ארבע אותיות משם השם. עכשיו אנחנו חוזרים להפלת הפור. עכשיו שאנחנו זוכרים, התחלנו בשאלה, למה פורים ולא פור? אז שבוע שעבר אמרנו פור, פורים, פור ים, זה השער החמישים. עכשיו יש לנו, מה המילה הנרדפת של המילה פור? מה המילה הנרדפת? המילה הנרדפת למילה פור זה גורל. האם יש לנו את המילה גורל בתורה? האם זוכרים באיזה יום אנחנו מפילים גורלות? יש לנו בוודאי, יש לנו את יום כיפורים. בפלת פור, עורר המן בשמיים את שני הגורלות של יום הכיפורים.
חלוקת ארץ ישראל, היה אפילו גורלות. נכון, אבל כתוב שם את המילה גורל? אידע. תגיד לי את הפסוק. אני לא זוכר את זה, שהקדוש ברוך הוא אמר על פי הגורל. לא, זה אני חושב, אני לא בטוח, אני חושב שזה בספר יהושע, שהוא חילק באמת. אבל אני רוצה לבוא ולומר, יכול להיות, אני לא אומר שאתה לא צודק, צריך לבדוק. אבל בוודאי שיש לנו את המילה גורלות לגבי שני הסעירים ביום כיפור, נכון? אז מה קרה בפורים? עכשיו אני מבין שיש לי גורלות גם ביום כיפורים וגם בפורים. עכשיו אני מבין למה זה בלשון רבים. אז הבני סחור מסביר טוב טוב בספר בחודש אדר. השם המועד פורים על שם הצרה. כי באמת כל החגים, פסח, פסח השם על ביתי בני ישראל, שבועות, מתן תורה, השם נתן תורה, על דרך החיוביות. אבל בפורים זה על שם הצרה, על שם הגורל. ולא על שם הישועה כשאר המועדים. למה? כי שורש הישועה של נס פוריץ נעוץ דווקא בכך. במה שסיבב הקדוש ברוך הוא מסבב כל הסיבות שהפור ייפול דווקא על חודש אדר. כי על ידי זה נתעורר בחודש ההוא זכות גדולה לישראל להצילה מגזרת השמד של המן הרשע. רבותיי, אני רוצה שנזכר מה קרה שאומרת במסכת מגילה גדולה שרת הטבעת מ-48 נביאים ו-7 נביאות. השרת הטבעת בפרק ג' הקדוש ברוך הוא, המלך אחשוורוש נותן את הטבעת לאמן. ומה עשה? אמר, הטבעת זאת אומרת הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. Final solution, פתרון סופי, להתפטר מעם ישראל. אבל בפרק ח' הטבעת עברה מהאמן למרדכי. גדולה השרת הטבעת מ-48 נביאים ו-7 נביאות. למה? עד כדי כך הגמרא שואלת? אומרת כן, כי 48 נביאות ושבע, 40 נביאים ושבע נביאות לא הצליחו להביא את כל עם ישראל בתשובה. אבל בגאולה שלנו בפורים, כל יהודי ויהודי חזר בתשובה. תארו לכם מה זה פורים. בכיפורים לא הצלחנו לעשות מה שבפורים. גדולה שרת הטבעת. אז באמת מזכירים את הצרה. גם שימו לב, תמיד הולכים לפי הצרה. גם בפסח שאנחנו אומרים, כן, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, אבל אתה מתחיל, אתה מתחיל בגנות, ומסיים בשבח. הרמב״ם אומר, כל המרבה בגנות, הרי זה משובח. שאם יש לך זמן, עוד לפני חצות היום, לפני אכילת האפיקומן, ואתה רוצה להגיד דבר תורה, תגיד דבר תורה על הגינוי. תרח אבי אברהם, אבותינו עובדי עבודה זרה היו אבותינו. כן, עבדים היינו לפרעו. על זה אתה תקדיש את הזמן, לא על הגאולה. אתם יודעים למה לא על הגאולה? כי בלי להבין את החושך, לא נבין את עוצמת האור. כל הערך של הנס זה לראות את החושך. כל הערך של פרק ח' שהטבעת הגיעה למרדכי, זה לראות את הטבעת בפרק ג' אצל המן, את החושך. ואז יש ערך לאור. אור בתוך אור הוא לא יעיל. שרגה בתהרה מה יהנה? נר בצהריים מה מועיל? אבל כשרואים את החושך, לכן באמת פורים זה על שם הפור, על הצרה, שנבין בדיוק זה מתחיל בצרה. אז יש לנו זכות גדולה. הרב שלי פעם סיפר לנו סיפור, שהוא בא אליו אחד התלמידים, כזה חצי מסתול. הוא אומר לו, הרב, תגיד ברוך מרדכי, ברוך המן, תגיד. והוא לא מבין, הוא אומר, אתה כמו כולם, בבקשה הרב, תגיד ברוך המן, תגיד ברוך המן. והוא לא הבין מה הילד הזה רוצה ממנו. אבל הוא הולך לכולם, ואף אחד אין לו אומץ להגיד ברוך המן. אבל אחר כך הרב אמר, אתם יודעים, הבחור הזה הבין שברוך המן צריך לראות את הברכה שבה המן. כי בזכות המן חזרנו בתשובה. אז תגיד ברוך המן, תסתכל לעומק של המן. אז תגיד ברוך המן, שמתוך עמותו, בגלל, בזכות המן, כאילו בזכות במרכאות כפולות, כן? אבל אם לא המן, עם ישראל לא היה מגיע לכזאת גאולה, כזאת תשובה. זה בגלל הסרת הטבעת. אז זאת אומרת, בפורים, עכשיו לכן אני מבין שפורים התקריאת על שום יום הכיפורים. אז פורים נקרא פורים בגלל יום כיפורים. אבל יום כיפורים נקראים כיפורים כפורים, שכי יום כיפור הוא כמעט כמו פורים. הבנתם? זה הפוך על הפוך.
משני הכיוונים. מצד אחד פורים נקרא פורים בגלל אותו שורש נמצא ביום כיפורים. כי יש גורל פה ויש גורל שמה. אז זה פורים. יש גם בפורים וגם ביום כיפורים. אבל יום כיפורים נקרא יום כיפור, כי הוא כמעט כמו פורים. אז הוא אומר, מה שנקרא זה בדיוק מה שההסבר שעכשיו דילגתי. יש סידור שנקרא סידור הרב של בעל התניא, שהוא אומר בשער פורים, יש לו דף ורשפי ג', כי על ידי שהמן הפיל פור, הוא הגורל על ישראל, גרם לעורר בכך שגם בשמם יפילו את שני הגורלות שהטיל הכהן הגדול ביום הכיפורים. ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. בואו נראה רבותיי איך זה היה, תשמעו מה רש"י אומר, איך זה היה בדיוק. מעמיד אחד לימין ואחד לשמאל, ונותן שתי ידיו בקלפי, ונוטל גורל בימין וחברו בשמאל, ונותן עליהם את שכתוב בו לשם, הוא לשם. מה שכתוב לשם, את שם השם, עובר לשם. ואת שכתוב בו לעזאזל, משתלך לעזאזל. אז יש לנו, והם שני השעירים, שימו לב לפי ההלכה במסכת יומה, שני שעירי יום כיפורים מצוותם שיהיו שניהם שווים במראה, בקומה, בדמים, בלקיחתם כאחד. הם דומים עד הגורל. והגורל הוא שמפריד אותם, אחד לעזאזל ואחד לשם השם. תכף נראה לאן אנחנו שואפים, אני שואף להגיע לאיזשהו מקום. אותו דבר בנס פורים, מה היה הנס? למעשה שני גורלות, היו לנו אחד צדיק לשם השם, אז זוכרים מה אמרנו? כסיה מלחמה לשם בעמלק. מי מייצג את השם לטובה? מרדכי. ומי כסיה בגללו הכיסא לא שלם? המן. אז אומר, בחר הגורל, באמת גורל אחד להשם שזה מרדכי, וגורל אחד לעזאזל שזה המן. הנה אומר, אולם אחרי הגורל, בחר הקדוש במרדכי, וישראל לחלקו, ואילו את המן ואוהביו, מזרע עמלק שלח לעזאזל המדברה, כן יהיה רצון גם היום הזה שזה ימשיך. מה שאמרתי לכם גדולה, שרת הטבעת, זה נמצא במסכת מגילה בדף י' ד'. תראו בדיוק, שכולם לא החזירו למוטב, אילו השרת טבעת החזירה את כולם למוטב, זו עוצמה אדירה, וזה לכן יותר חזק מ-48 נביאים ושבע נביאות. לכן על ידי שנתעוררו בתשובה כזאת גדולה, עוררו בשמיים את קדושת יום הכיפורים. למה יום כיפורים? שהוא יום של תשובה וכפרה. והנה ביום הכיפורים הטיל הכהן הגדול שני גורלות, כדי שיבחר הקדוש ברוך הוא בשעיר אחד לשם ובשעיר אחד לעזאזל. וכך בפורים, שהוא יום כפורים, הפיל הקדוש ברוך הוא בשמיים את שני הגורלות, והטיל על ישראל את הגורל השם שיהיה חלקו, עם ישראל ברוך השם. תראו, אני שאני קורא את זה, אני לא יכול שלא לחשוב על השואה. אני לא יכול. איזה חושך היה בשואה. היטלר ימח שמו וזכרו, הוא לא מזרע עמלק? הוא לא המן? ודאי, וזה החושך הכי גדול. אגב, שואלים, נכון, המן מן התורה מנין? מוריס עדיו, אתה זוכר את הפסוק, המן מן התורה מנין? מה אמרנו? כן? המן העץ, נכון. אז תגיד לי, היטלר מן התורה מנין? אז אני אגיד לך מאיפה. כתוב, הרי היטלר זה סמל החושך. איזה חושך היה חושך שיכלת לגוע בו, מרוב שהוא היה חושך? חושך מצרים. חושך מצרים, יפה. איך אתה יודע? מאיזה מילה? וימש חושך. ממש. ממש, אפשר לגוע בו. וימש חושך. אתם יודעים, רבותיי, שלכל עוד בתורה יש פנימיות, ויש חיצוניות, יש עוד לפניה, ויש עוד אחריה, והאותיות שלפניה ואחריה הן רומזות למשהו אחר. אז בוא נראה מה זה לפני וימש. איזה אות יש לנו לפני וו? תעזרו לי. איזה אות לפני וו? לפני וו, לפני עוד וו, איזה עוד בא? באלף בית. היי. ולפני, מה עכשיו? יוד. ולפני היוד מה יבוא? תת. תת.
ולפני המם מה יבוא? איך? למד. למד. ולפני השין מה יבוא? רש. רש, קיבלת היטלר. וימש חושך, היטלר חושך. כן? זה אומר, זה אומר, אתם מבינים את העוצמה של מחיית עמלק? אתם מבינים את העוצמה? אז אומר, והטיל את ישראל בשמיים, זה על עם ישראל. אבל כשראינו את השואה, מי חשב, מתי השואה נגמרה? ב-1945, ב-1947, שנתיים אחרי זה, כבר באומות המאוחדות, הצביעו בעד מדינת ישראל. ב-1948 כבר קיבלנו מדינה. 3 שנים אחרי השואה. לא 30 שנה, 3 שנים. עכשיו עד היום הזה אנחנו כבר מעל גיל 70, ואנחנו רואים את השואה בעורף שלנו. יש כאלה שרוצים לשכוח מהשואה, אבל את השואה לא נשכח לעולם. זכור את אשר עשה לך עמלק. ובסוף אומר אל תשכח, תזכור ואל תשכח. תזכור בפה ואל תשכח בלב. זה אז שיש את הגורלות, זה גורל השם שחלקו וגורל אחד לעזאזל. לכן מרדכי הוא להשם, כן, מלחמה לשם בעמלק, והמן כסיה הוא בזרע עמלק והוא הולך לעזאזל. עכשיו עוד פעם אני חוזר, ארי זל חוזר למה שאמרנו, יבוא המלך והמן היום, לפי האמור הכוונה בזה שהתפללה אסתר, שיתיל הקדוש ברוך הוא על ישראל את הגורל, שכתוב עליו י' ק' ו' ק', שם השם, ולא על המן הרשע, יתיל הגורל שכתוב עליו לעזאזל. אתם, אסתר, אסתר עשתה את יום פורים, יום כיפורים, כן? והיא עשתה התפללה שגורל אחד יהיה לשם וגורל אחד לעזאזל, שזה מרדכי והבדיל המן. ועל ידי זה תוכל להביא עליו מפלה. אז בסעודה שעשתה לחש וראש, הרווחנו להבין בזה איך זכו ישראל בנס פורים, שנתגלה השם במלוא הודו, י' ק' ו' ק' בכל אותיותיו, מעין הגאולה עתידה. מעין הגאולה עתידה. כן? כתוב הרב, אם רעב שונאיך, אכיל לו לחם. בגלל זה אסתר זמינה את המן, להפיל אותו בפח. אהה, זה עוד נדבך יפה. כן, אז הוא אומר, כן, הוא אומר, אז עיקר פורים על שם הפור, שם. המילה מילה שם. שם פורים זה שם השם. י' ק' ו' ק'. לכן הוא אומר, תראו, בעקדת יצחק בשער סמך ג', הוא אומר, כי מה שציווה הקדוש ברוך הוא להביא ביום הכיפורים שני שעירים, שהם שווים בקומה, בדמים ומראה. רבותה, אתם זוכרים אלה שני התאומים שנולדו? איזה שני תאומים נולדו לנו בספר בראשית? יש לנו את הבל וקין, יש לנו... לא, תאומים, כן, מי, אבל שני תאומים, יהודים. זה תמר. לא, בבראשית, בספר בראשית. הבנים של מי אנחנו? הבנים של מי? אברהם יצחק ויעקב, נכון? יעקב נולד לבד או היה לו תאום? אז הוא אומר, יעקב ועשיו היו תאומים. והם, הם שני הגורלות. למה? הם היו אחים תאומים שווים במראה ובקומה. תראו שורה 20. ובחר הקדוש ברוך הוא ביעקב אבינו על ידי מעשיו הטובים להיות בבחינת צעיר אחד לשם, ואילו עשיו אחיו נבחר להיות בבחינת צעיר אחד לעזאזל. אז הבנו, אז מי מקביל ליעקב? מי מקביל לו? מרדכי. ומי מקביל לעשיו? המן. והמן באמת בא מעשיו. ואתם תופתעו לראות שאני לא ממציא לכם. הוא אומר באמת, הגאון הקדוש החידה, החיים יוסף דוד אזולאי, הוא אומר בשם המקובל האלוקי, הוא אומר שם מרדכי הוא גלגול יעקב, והמן הוא גלגול עשיו. הבנתם? מרדכי הוא יעקב, והמן הוא עשיו. אז אנחנו רבותיי רואים שפורים וכיפורים, זה לא משחק מילים, זה לא רק משחק אותיות, זה המהות של אותו חג, זה הבה תליה. הבא תליה. גם אנחנו למדנו עוד דבר. אתה יודע שהגויים באים ואומרים חוכמה.
הם לקחו יום אחד יום כיפור, הם לא אוכלים ולא שותים, מתענים, ואז הקדוש ברוך הוא סולח להם. אז באים אומרים, לא הזוכרים, לא המים מטהרים ולא המת מטמא. אז מה מטהר? שהשם אמר שהמים של מקווה מטהרים. זה המילה, דבר השם. זה מה שעשה את המקווה טהור, לא המקווה. תאמינו לי שהמים במקלחת שלי יותר נקיים מהמקווה. בפרט אם איזה מעט תלמידי ישיבה טבלו לפניי. כן? אבל לא, הטוש לא עשה אותי טהור. המקווה, כדבר השם, הוא שמטהר אותי. המת לא מטמא. השם אמר, אם אתה נוגע באמת, אתה טמא. זה דבר השם. אז תראו מה התשובה שלנו לגויים, שהם אומרים זה. אתם יודעים איזה יום מצווה לאכול? איזה יום מצווה לאכול? בתשיעי, בתשיעי. אבל תגיד לי מה... אז תשמע, אז מי שאוכל הרבה בתשיעי, מעלה עליו הכתוב כאילו צם תשיעי ועשירי. אז מה יותר חשוב, לצום ביום כיפור או לאכול בתשיעי? לפי זה לאכול בתשיעי. לאכול בתשיעי, יש לך יומיים צום. יומיים צום. אומר זה, תבין, עכשיו תשמעו, פורים הוא האנטיתזה של יום כיפורים. בפורים אסור לי לצום, לאכול. ותגידו לי, מה אנחנו עושים יום לפני פורים? צמים. צמים. בדיוק ההפך מכיפורים. אז זה לא שהשם אומרים, אנחנו עונים לגויים, זה לא הצום. יש מצווה גם לאכול, ויש מצווה גם לשתות. זה הציווי, אם השם אומר לי לאכול, אני אוכל. אם השם אומר לי לצום, אני צם. זה לא רק יום הכיפורים, כן, עיצומו של יום. זה הקדוש ברוך הוא אמר לי, אם תחזור תשובה בתשובה ביום הכיפורים, אז אני אסלח לך. אבל דבר השם, הוא שמחפר לנו. לא, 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 לא המים ולא המת ולא זה, כל זה. הכל זה דבר השם. אז עכשיו אנחנו מבינים את העוצמה של הציווי של השם. וזה מה שאנחנו צריכים לענות. עכשיו אנחנו רואים שבכלל הקדוש ברוך הוא הטיל בשמיים את שני הגורלות, על מרדכי גלגול יעקב והמן גלגול עשיו, ונפל הגורל השם על מרדכי שהצילו את ישראל מכליה, ועל המן נפל הגורל עזאזל שנמחו ובניו בבחינת מחיית עמלק. כן? אז עכשיו תשימו לב גם שאנחנו אומרים את המילה גאולה. אז אם אנחנו אומרים עכשיו שוו ה' נמצאות בשבי, נכון? אז מה אני צריך? איזה מצווה כשאדם נמצא בשבי? לגאול אותו, לפדות אותו, פדיון שבויים. אני צריך, ברוך אתה השם, גאל ישראל. אם אני מוציא את המילה גאל מהמילה גאולה, איזה אותיות נשאר לי? כן? ו-ה. אז תגיד לי, מה זה גאולה? אם אני הופך אותה לשתי מילים? גאל ו-ה. גאל ו-ה, אני גואל את ו-ה. איך אני גואל את ו-ה? מוחד את עמלק. אני מוחד את עמלק. ואיך אני מוחד את עמלק? כשאני מסמיך את שבת זכור, כי השבת היא המאצילה, מסמיך אותה לפורים. ואז ביחד אנחנו מקבלים ארבע אותיות. זה הגאולה השלמה, רבותיי. אז עכשיו נשאר לי כמה דקות, אני רוצה לעבור אתכם לעוד דבר, שבאמת, באמת שבת זכור, הוא מאוד מיוחד, אבל אני רוצה בדקות שנשאר להסביר לנו עוד דבר. מה קרה בשבת זכור? מתי עמלק בא להילחם איתנו? מתי עמלק בא להילחם איתנו? אנחנו אומרים... איפה? אתה זוכר איפה? פרשת ושלח. כן, לא באיזה פרשה. באיזה מקום? למה רפידים? למה רפידים? או, זאת אומרת עמלק היה טיפש או חכם? הוא לא בא כשאנחנו עשינו תשובה. הוא ניצל את הנקודה שאנחנו חלשים, חלשים ברוחניות. עכשיו, אני רוצה שאנחנו נבין דבר אחד טוב. אתם זוכרים בשבוע שעבר כבר עמדנו כמה פעם מזכרנו זה לעומת זה עשה האלוקים, נכון? מה זה זה לעומת שהשם בורא צדיק ובורא רשע? הוא ברא את משה ואהרון, הביא את דתן ואבירם. יש 50 שערי קדושה, יש 50 שערי טומאה. הכל מקביל. עכשיו אצלנו ישראל, מה אנחנו נקראים? נקראים ראשית. ראש. כן? למה אנחנו נקראים ראשית? כתוב ישראל השם ראשית תבואתו.
בספר ירמיהו, נכון? ראשית תבואתו. ואיך עמלק נקרא? ראשית גויים עמלק. אז גם אנחנו ראשית וגם הוא ראשית. אבל אצלנו זה ראשית תבואתו, הבכור. אנחנו ראשית של הקדושה. ומה עמלק? הראשית של התומה. עכשיו מי נלחם נגד מי? התומה נגד הקדושה. הקליפה של עמלק. שמעתם פעם את המושג ראש בראש? הולכים ראש בראש? זה ראש בראש. הראש ראשית גויים עמלק נגד ראשית תבואתו לשם. הראש של עמלק, אם אתם זוכרים שמשה שלח את יהושע להילחם נגד עמלק, איפה הוא הלך? איפה משה הלך? לא, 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 אור הר, אור הר מהרון יקבר. עלה לאן? לאן? לאן בגבעה? לאן בגבעה? איפה בגבעה? סעדיה, איפה בגבעה? לא גבעת וושינגטון. איזה גבעה? ראש הגבעה. ראש, הוא נלחם ראש בראש. המילה ראש היא מילת מפתח פה. אז יש לנו פה מלחמה של ראש בראש, עמלק נגד זה, אבל הוא, עם מחשמו וזכרו, תפס אותנו ברפידים, שאנחנו רפואים ידינו מן התורה, ובא, אבל אם אתם זוכרים מה היה לפני מלחמת עמלק, בוא אני אזכיר לכם, זה לא פייר שאני שואל אתכם ככה, כי גם אני אם לא הייתי מסתכל בחומש, לא הייתי רואה את זה. לפני עמלק, הלכו עם ישראל 3 ימים במדבר ולא מצאו, ולא מצאו מים. אז הוא אומר, ולא מצאו מים. ואיך קרה למקום? אתם זוכרים איך קרה למקום? מרה. מסע ומריבה. מסע ומריבה. כן, זה היה מזה. על שם הניסיון ועל שם המריבה. אבל מה היה שם? אבל התורה בא מספרת לנו עד כ3 ימים. אגב, עזרא הסופר התקין לנו לקרוא שני חמישי שבת שלא היו יותר מ3 ימים בלי תורה. והלכו 3 ימים ולא מצאו מים, מים אין מים אל התורה. אתם יודעים לאיזה נקודה הגיעו עם ישראל? אני רוצה להזכיר לכם, נקודה אפיקורסית. אתה יודע מה הם אמרו? מה הם שאלו? היש השם בקרבנו עם עין. היש השם, רגע, רגע, רגע. זה לא נקלט לי בראש בכלל, עד שלא למדתי את זה. תאמינו לי, לא הבנתי. אני רוצה יחד איתכם להבין. איך יכול להיות דור הדעה, דור הדעה שראה את קריאת ים סוף, רואה את המן יורד מן השמיים, ראה את 10 המכות, הוא אומר, יש השם? מה, זה סביר? זה יכול להיות? זה לא יכול להיות. יש השם בקרבנו עם עין. אז איך... זה, אז איך... זה שאלה שהוא אמר לשם, אמרו, השאלה מי אמר? עם העם או עם ישראל? זה גם שאלה. לא, השאלה, אני אגיד לך, אני אחזק את השאלה. לא, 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 לא כתוב, זה לא עגל הזהב. זה לא עגל הזהב. לא כתוב בשום מקום ערב רב. תשמעו טוב, אני אחזק לכם, אני אחזק לכם את השאלה. באמת, אם נסתכל לטקסט, לכתוב, לא כתוב בשום מקום שעם ישראל שאלו את משה, יש השם בקרבנו. בשום מקום. אתם יודעים מי אומר את זה? הם אמרו למשה, אין לנו מים. תביא לנו מים. זהו. אתם יודעים מי אמר היש השם? התורה אמרה. הקדוש ברוך הוא הוסיף את זה מעצמו. זה לא, אז רגע מה, הקדוש ברוך הוא מבלף אותנו? אז לא, אבל הקדוש ברוך הוא קורא מחשבות. אז הוא יודע שבלב שלהם הם שואלים את משה, היש השם בקרבנו, אבל בטקסט לא נראה שהם שאלו. אז בואו נבין מה זה יש השם בקרבנו. תשמעו איזה דבר נפלא. האם עכשיו תראה, מה הם ראו? הם ראו את השם, 10 המכות, זה טבע או על הטבע? זה טבע. זה על הטבע. קריאת ים סוף, זה טבע או על הטבע? על הטבע. מן מן השמיים, זה טבע או על הטבע? על הטבע. אז הוא אומר, אין לנו בעיה, ברור שיש השם שהוא על הטבע. אבל השם נמצא בטבע? זה מה שהם שואלים. היש השם בקרבנו, בקרביים שלנו, האם יש השגחה פרטית?
הוא נמצא בקרביים, תגידו שאתה צמא. אם אתה צמא, מי יודע שאתה צמא? אף אחד לא יודע שאתה צמא. רק אתה, רק אתה, אתה והקדוש ברוך הוא יודעים. אז הוא שואל, הם אומרים, יש השם בקרבנו? האם הקדוש נמצא בקרביים שלנו? האם הוא שולט בטבע גם? או שהוא רק על הטבע? אנחנו יודעים שהוא קורא את ים סוף. אנחנו יודעים שהוא מביא מן מן השמיים. אבל האם באמת הוא נכנס בטבע? האם הוא יודע שאנחנו צמאים? זה יש השם. ואתה יודע למה הביא לנו את עמלק? אתם זוכרים את המשל של רשי? רשי אומר, הוא דומה לאבא שלקח את בנו על הכתפיים. והוא נותן לו, מרים לו טופי וסוכריות וגלידות ושוברמה, כל מה שהילד מבקש. עובר אורח, שאל את התינוק, את הילד, תגיד איפה אבא שלך? אומר, וואלה, אני לא יודע איפה הוא. אומר, אתה לא יודע איפה אני? אני אלמד אותך, שיעור. זרק אותו לכלבים, לכלב. אמר שהכלב ינשח אותך, אז אתה תדע איפה אני. אתם יודעים בנמשל מי זה הכלב? לא, לא. הכלב זה עמלק. הכלב זה עמלק. אז השם זרק ברפידים. אתם אומרים יש השם? אני אראה לכם מה זה יש השם. אני זורק אתכם לכלב. ושהכלב ינשוך אתכם, אז אתם תגידו מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם. אז הוא אומר להם, אז הוא אומר לכן באמת, הוא נותן להם את הניסיון, תמיד את עמלק. אז הוא אומר שיש השם בקרבנו, אבל בכל זאת, זאת אומרת, מה שהם אמרו, זה היה בראש שלהם, זאת אומרת, הם רצו לדעת אם השם על הטבע הוא בתוך הטבע, או שזה שני, מה, שאתה אומר, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה ההבדל בין השם לאלוקים? אנחנו יודעים מידת הרחמים ומידת הדין, אבל חוץ מזה, השם זה מעל הטבע, אלוקים זה טבע, נכון? אלוקים גמטריה הטבע. אז אם אתה יוצא חוצה מהבית שלך ואתה רואה את העצים מלבלבים, מה אתה רואה? אתה רואה את אלוקים או את השם? אני אגיד לך מה אנחנו רואים, אנחנו רואים את השם, גם בדיוק, שהשם בתוך הטבע, שאתה רואה את העץ, אתה רואה את יוד קי, שאתה אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם מעל הטבע, אלוקנו טבע, השם אחד, זה אחד. אם אתה לא רואה את השם, את על הטבע בתוך הטבע, אתה פשוט עיוור, אתה צריך לראות את זה, גם במגילת אסתר. אז הוא אומר, זה מה שאומר. עכשיו תשמעו את, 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 את הסוף של זה. יש השם. אז המילה יש השם, אומרים, ודאי יש השם. הם רק שאלו, האם יש השם, האם יש השם בטבע? זה השאלה שלהם. כי אם הם היו כופרים, הם לא אומרים, יש השם עם עין. אתם יודעים מה הם אומרים? אתה זוכר את הפסוק, הילך בתורתי, מה המשך? הילך בתורתי אם לא. הם לא אמרו, היש השם אם לא. הם אמרו, היש השם עם עין. אז זה מה שהם רצו לדעת, אם יש השם. עכשיו תראו, אתם יודעים מה התשובה? התשובה, יש השם, מה התשובה? פורים. פורים, יש השם. איך, איפה אנחנו רואים את השם? הוא לא מוזכר פעם אחת במגילה, אבל יש השם בכל פסוק ופסוק. מי שלא רואה את השם בתוך המגילה הוא באמת עיוור, צריך משקפיים. אפילו שהשם לא מוזכר, זה הטבע, הכל נראה טבע, טבע, טבע. אבל באמת, בפורים אנחנו רואים את על הטבע בתוך הטבע. ואי אפשר שלא לראות את זה. אי אפשר שלא לראות את זה. לכן אומר פורים. עכשיו תעזרו לי במהירות. אלה שיודעים קצת חשבון של כיתה ג' יש, כמה זה בגמטריה יש? 310. יופי, ידעתי. כמה י' ק' ו' ק'? 26. אז כמה זה ביחד? 336. יפה מאוד, 336. יש השם. עכשיו תגיד לי כמה זה פורים? תודה רבה. נחשת נכון. פורים זה 336. יש השם שווה פורים. כי הפורים זה תשובה לשאלה יש השם. כי באמת אם אנחנו נפקח את עינינו, אז גם נראה את אוזנינו. למה אני אומר נפקח את עינינו, נראה את אוזנינו, נראה את הקולות. אנחנו נגיע למצב של ראיית הקולות.
אנחנו נגיע למצב שיש אחדות החושים. אנחנו נגיע למצב שלא ייתכן, הכופר הכי גדול בעולם, ילך ביחד ויגיד יש השם. ואל תגיד אלה, כל אלה שאוהבים ספורט, כן? שאוהבים את הספורט, אתה יודעים מתי הם אומרים יש השם? יש אלוקים, יש, כשנכנס גול. שלא נכנס גול, אין, שלא נכנס גול, אין אלוקים. אתם יודעים מה? אתה יודע מה פירוש המילה גול? המילה גול זה לא בעברית, זה באנגלית. גול זה G-O-A-L. אתם יודעים מה התרגום שלה? מטרה, יעד. אתם יודעים מה היעד? שיש השם בכל רגע ורגע. 24 שעות, 7 ימים. 24-7. ולא נחשוב לשנייה אחת שהטבע הוא נפרד מעל הטבע. על הטבע או בתוך הטבע. רבותיי, יהי רצון, יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, כמו שהוא עזר לאסתר. לכן פורים זה עת רצון. אתה שמעת לאסתר ועזרת לה למחות את המן. תעזור לנו למחות את עמלק. רבותיי, עמלק זה לא רק פיזי. פיזי זה כל אדם שרוצה להרוג אותנו בגלל שאנחנו יהודים. כמו איראן, כמו חמאס, כמו חיזבאללה. כל אלה הם עמלקים. הם רוצים להרוג אותם בגלל שאנחנו יהודים. אבל יש כאלה, זה השקפה שלהם עמלקית. המהות שלהם. הם מאמינים, אז גם את המהות וגם את העמלקים. נמח אותם, נקבל את הוו-קי, ונראה את האור הגדול, את משיח צדקנו, ממש ממש מהרה בימינו, אמן. ברוכים תהיו, ברוכים תהיו, מאחל לכם שבת שלום. להזכיר לנשים שלכם, תזכירו לנשים שהקריאה בתורה גם על האישה חובה מדאורייתא, חובה מדאורייתא, ואם אין אפשר לקרוא, על האישה חובה מדאורייתא. כן.